שלום, קוראים לי דני נגל. הגעתי לכפר בגיל 4 לפני 15 שנים, לבית גילדה. משם עברתי לבית העידה, והיום אני מסיים את השנה השמינית שלי בבית יפה. עם בית חמה, מצחיקה ואוהבת, שעזרה לי מאוד בשנים האחרונות. בזמן הפנוי שלי אני אוהב לרוץ ולשחק כדורגל, או סתם לשבת מול המחשב. התחלתי להתנדב למשמע אזרחי לפני 3 שנים, ואני חושב שזה מאוד תרם לבוגרות ולעצמאות שלי. מקרוב אתגייס לצה"ל ותקווה לשרת ביחידה קרבית. אני רוצה להודות לכל מי שעזר לי ותמך בי במשך השנים. אז תודה ולהתראות. Small time tune.